היי לכם, שמי אלעד אגסי, בוגר קורס מנטור מיינד של ניר שמביאן. את ניר אני פגשתי בדלאס טקסס בתחילת השנה על מנת לבדוק אופציות של השקעות ביחד איתו. לאחר ששמעתי שנפתח הקורס של ניר, נרשמתי. בתחילת הקורס מה שהיה טוב אצל ניר זה שלמדנו את כל המונחים הבסיסיים, ולאחר מכן למדנו והכרנו אתרים חדשים ולדעת איך לנצל אותם ולקבל את המידע שצריכים בשביל לנתח עסקאות. הדבר העיקרי ביותר שלמדנו מהקורס זה היה נושא של ניתוח עסקה, שזאת אומרת להסתכל על מחיר הנכס כיום, לחשוב האם הוא כדאי או לא כדאי, לאחר מכן ניתוח של השיפוץ, זאת אומרת לבנות scope of work מבחינת העבודה מול הקבלן, כל נושא התמחור של השיפוץ, ולאחר מכן חישוב של ה-ARV שנתן לנו את האינדיקציה של כמה אמור הנכס היה למכר. הקורס מועבר בצורה מאוד מסודרת, מצגות, כישורים, יש באמת ניר עונה על כל השאלות שנשאלו במהלך השיעור. באמת היה קורס מאוד ממצה, ואני ממליץ לכל אחד ואחד שיש לו מחשבה או להיכנס לתחום של השקעות בארצות הברית, או שהוא כרגע חושב לעשות שותפות עם מישהו על מנת להשקיע בארצות הברית, לעשות את הקורס הזה וללמוד באמת את כל המונחים שיש אותם כרגע על מנת להצליח ולהתקדם בתחום הזה של השקעות בארצות הברית. אז שיהיה בהצלחה לכל מי שנרשם, תודה רבה לכם ולהתראות.